בזמן האחרון יש הרבה פרסומים של איחוד הלוואות. זאת אומרת, לקחת את כל ההלוואות, להכניס אותם לתוך המשכנתה ולפרוס לשנים ארוכות, ואז מתפנה לכם סכום בחודש. עכשיו נגיד, התפנה לכם 1,000 שקל בחודש בזכות הפעולה הזאת. מה תעשו ב1,000 שקל האלה? האם תבזבזו יותר? האם יגיע מצב שבסוף השנה או עוד כמה זמן תיקחו שוב הלוואה כי הצריכה עלתה? הכל תלוי בכם. אז לפני שרצים ועושים איחוד הלוואות, אני חושב שצריך לטפל בבעיה בשורש שלה. ולטפל בשורש זה לקחת את כל הכרטיסי אשראי, את כל העובר ושב, לעשות איזה קובץ אקסל או קובץ וורד, לא משנה מה, ולרשום על מה הולך לנו על כסף. ואתם תגלו שפתאום הסופרמרקט שחשבתם שהולך 3,000, הולך 4 או 4.5. ופתאום הבילויים שחשבתם שהולך 800, הולך 2,000. ואני חושב שמשם צריך להתחיל את הטיפול בבעיה לפני שרצים לעשות איחוד הלוואות. ואם בכל זאת אין לכם כוח או זמן להתעסק עם הקובץ הזה, שלחו לי הודעה, אני אשלח לכם את הקובץ האקסל הזה שהוא כבר מחולק לקטגוריות, ופשוט תזינו שם נתונים, ויש מצב שבכלל לא תצטרכו לעשות את האיחוד הלוואות הזה.